עושים את זה בין 20... נעשה את זה 25... אני לא יודע מה זה הבלוק הזה. אתם יכולים להגיד לי מה זה הבלוק הזה? מה זה לעזאזל הבלוק הזה? אוקיי. מה זה? יש... רגע, יכול להיות שאנחנו הגענו למיינקראפט? וואן בלוק? טוב. 3. כן חבר'ה, היום יש סדרה חדשה שזה וואן בלוק. אם תמשך ככה והלאה, אני צריך להכין גרזן. יותר בסדר. טוב, אתה כאילו תעבור ככה מגרזן לפיקקס, גרזן לפיקקס כל פעם. כן, אתם בטח... כן, זה נורא משעמם. אתם לא מבינים כמה משעמם לי עכשיו. פשוט רציתי לצלם את הסדרה הזאתי. בוא נדחוף את הפיקקס ונשים את הפיקקס הזה. טוב, אני הייתי אומר אולי תגדיל את הרווח שלך, כאילו... רגע, אבל אני לא רוצה סתם להרוויח, אני רוצה להרוויח אותו עם סלאבים. בוא נשים סלאב... בוא נשים כל דבר בכל מקום. אוקיי, עכשיו צריך להכין כמובן שבול, וסתכלו כמה עשיתי. רגע, כל בלוק שתחצוב יחזור או שזה רק הבלוק הזה? לא רק הבלוק הזה. אוקיי. מי שלא יודע מה זה וואן בלוק, וואן בלוק זה בלוק אינסופי שאפשר לכתוב אותו ולקבל אייטם רנדומלי. למה דחיתי את זה? כי כמה פעם קודמת הייתה די חרה. יש סיכוי של... מה הסיכויים להשיג דיימונד? זה רק בשלב השלישי. באיזה שלב אנחנו? אחד. אני רוצה... מהו שלב אחד? אני רוצה לקבל תיבה כבר. רגע, זה אפשרי לקבל תיבה מהזה שם? אני רוצה לקבל תיבה, כי אם אני מקבל תיבה זו בשעה, הייתי לרמה 2. או סוף. רמה 2? גרזן על רמה שנייה. אני לא מבין בזה, חשבתי שהתכוונת שהגעת לרמה 2. ואיפה רמה 2? אתם לא מבינים כמה עצים אני רוצה ביום. או גרס בלוק. ייי, אבל זה די אורייט. אוקיי, בגלל שהגענו לרמה 2, בואו נרחיב קצת המקום. יש לי 1,333 סלאבים. מה זה? מספר לא ידוע. סלאבים זה יותר מקום, וגם משלושה פלנקס אפשר להכין 6 סלאבים, אז זה עוד יותר טוב ועוד יותר טוב. הבנתם? אני צריך שיח, כי עם השיח אני יכול לקבל עצים ואני יכול לשתול אותם, ואז יהיה את יוטיוב. סתם, נראה לכם? שנייה, אתה רוצה לומר לי שאתה נתקעת בעולם שבו אתה צריך לחרוש את החיים שלך כדי ליצור עולם מעצמך? כן. פשוט חבר שלי לא יודע מה זה וואן בלוק. אני יודע מה זה וואן בלוק, זה מפה שאתה על וואן בלוק. זה לפי השם, כאילו יודעים לפי השם. הנה, יש לנו דארק אוק, ג'ונגל מעצי המדבר, פלנקס. אל תדאגו, אנחנו רק בינתיים זה נראה. רגע, פה זה נמצא אמצע,
1, 2, 3. פשוט אמרו לי בהתחלה לעשות שטח על 9 על 9. כי אחר כך זה נותן לי יותר מקום עד האש. אז תנו לי שנייה לחשב. אוקיי. אנחנו על די אזור מוזר. אוי שיט. איבדתי... הנה. רק חסר לנו להרחיב עוד 2 שורות וסיימנו עם ההרחבה. יש לך מספיק בלוקים? 1, 2, 3, 4. אוקיי, זה בעצם השורה השנייה. כאילו אתה הולך לגמור את זה. ייי! עשינו את המשימה הראשונה. ועכשיו נחשוב מלא דיורייט. עד שיצא דיימונד, בא לי דיימונד. נו, אבל אני רוצה צ'ס, כי... ואתה תביאו לי צ'ס, אני רוצה אובסידיאן. אובסידיאן? כן, במובן הזה אפשר לקבל בצ'אט באוברול 3 דברים. 3 אובסידיאן, או גרבל, או סנד. בגלל... הנה. שכחתי גם קנה סוכר. רגע, צריך לחצוב עכשיו גם את התיבה. הנה, יש לנו תיבה. אני יודע מה נחסן בה. נשים בה עצים. אולי תשים בה את הדברים שאתה מקבל מהתיבה. לא משנה. נשים בה עצים באמת. זה רעיון טוב. אני צריך לכן משהו חדש שיעזור לי לחצור. וזה כמובן מקל. כן, אתם בטח בשוק. אבל מקל זה הדבר אתה רוצה לומר לי שאני צריך מקל כדי לחצוב את זה? כן, אם לא ידעתם במיינקראפט רגיל, אין משהו שיהפוך את זה מהר, חוץ משיר. יש, פחם, שיניתי דעתי, אני שם פה פחם. 1 פחם. אוקיי, אני יכול להשיג בו גם איירון. באמת? וגם קופר. למרות אני לא צריך קופר. אני יודע מה אתם חושבים. יש עדכון קופר. אוקיי, אז אני משחק בגרסה 1.19. הנה, אני אראה לכם אפילו. הוכחה. הנה, אתם רואים, אין פה פלנק או במבוק וצ'רי. זה אומר שאני משחק ב-1.19. אבל יש את המנגרוב. עוד קול. ייי, אבל אנחנו מקבלים הרבה... אותו בתיבה. עדיף מיד לאסוף את האייטמים, כי יש לפעמים גליצ'ים שזה פשוט לא מתעדכן, וזה האייטמים. 2 קול. היי, סופת ברקים. כן, כל גשם פה זה סופת ברקים. ייי! להכין אותו לדבר הכי חשוב. לפחם. רגע. בואו נחשוב עוד 10, ונראה אם נקבל עוד איירון. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ייי! 10, ייי! מההתחלה. 10, 9, 8, ייי! משך לתמיד אני אומרת. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 0. רגע! קיבלתי שתיל! ייי! אתם לא יודעים כמה שתילים זה נורא קשה להשיג. איזה מוזר שברגע שאני לא רוצה איירון יש קצת איירון, וברגע שאני צריך איירון יש מיליון איירון. אני רוצה להכין פלטה. אבל לא סתם פלטה, פלטה מאבנים. ייי! אתם בטח שואלים אותי למה אתה צריך פלטה עם אבנים? למה אתה צריך פלטה עם אבנים? אוקיי, אני רוצה להכין פה. עוד פעם!
לעזאזל. 3, 4, 5. מה קרה? זה סופת ברקים. יש את הגשמים. אחד קוראים לו גשם, והשני קוראים לו תפוח אדמה, סתם, סופת ברקים. רציתי לעשות... הנה עכשיו, תצמח תוך... מישהו יכול אני... אוקיי, קיבלנו הרבה איירון ולכן את הדברים הכי חשובים. סטון קאטר, וכמובן, זהו. מה זה עוזר לי? אנחנו צריכים להשיג... אני לא יכול לסבול את זה. תביא שלי את הפחם. שנייה, אתה רוצה לומר לי שאתה לא יכול לישון כי אתה לא יכול להכין מיטה? רגע, יכול לצאת לך פה צמר? אני לא יכול לצאת פה צמר, אבל אני יכול לצאת פה כבשה. מה? אוקיי, זה הדבר הכי סתום ששמעתי. כן, אפשר לצאת פה מובים. אבל אם אתה תרביץ פה לכבשה היא פשוט תיפול לך. לא רוצה הכי הבעיה, כי הם... אימא'לה, ואימא'לה, ייי! רגע, אמרתי. 10, 9, רגע, 8, 7, 6, רגע, 5. 4. רגע, את זה לא מחשיבים. זה לא זה. אוקיי. 4. 4. גלגל צ'סטים אוהבים אותי. 3, 2, 1. ופחם. רגע, יש לי שיר חדש. אם אתה חוצב עוד... רגע, אם אתה חוצב עוד פחם אחד, אני פחם. אם אתה חוצב עוד בלוק אחד ויוצא איירון, אני פחם. אוקיי, רגע, אוקיי, יש לי שיר. תביא, אני ברזל, אתה ברזל, אני ברזל, אתה ברזל, אני ברזל, אתה ברזל. לא עוזר לי. תן לי פחם. אוקיי, נשאיר את זה אנחנו לרמה 3. נוכל להשיג דיימונד. רגע, אבל אוקיי. בתקציב ממש קטן. אוקיי, הכנתי איירון פיקקס. קופה! למרות שזה לא עוזר לי בכלום. אבל לפחות נשים אותו בצ'סט. כן, הוא שמח בכל דבר. מה? אמרתי שאתה שמח בכל דבר. אני לא, מה אני שמח בכל? הנה, יאללה. הסדרה אם הזאת... יוצא צ'סט, אני... בדיוק, באמת באתי לומר צ'סט, לא באתי לומר איירון, באמת באתי לומר צ'סט. כן, הוא ניסה להגיד. ובאתי לומר שאם יוצא צ'סט אני פחם. אני פחם. תביא דיימונד! אחי, אתה דיימונד? לזמן לך דיימונד? טוב, אם לא יוצא פה איירון או דיימונד עוד 15 פעמים, אז חבר שלי הופך לפחם. מה? 15. למה אני לא אמרתי את זה? אני אמרתי אני את זה. לא הסכמתי על זה. 14, 13, שנינו, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. נו למה? גו! זהו, אנחנו לא... אמרתי לך! זה נפל? וואי, לרגע חשבתי נפל לנו. אוקיי, העץ הזה לא גודל, אז בוא נדורך עליו. סתם, זה לא יעזור עם כלום. למה לדעת לנו חשב לרעיונות המטומטמים האלו? 15, 14. לא צריך לספור יותר. אבל אנחנו... 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, תודה. 11, 10, 9,
8, יאיי. 7, מה? 6, 5, 4, 3, 1. 0. לא! אתה יודע לא גודל? ולמה הכל פה... אני רוצה להוסיף משהו חדש למיינקראפט. שאם יורד גשם והתיבה פתוחה, זה ממלא את התיבה במים. די מצחיק. כן, זה יהיה טוב. יאללה, אני רוצה כבר את הנס. לא פולישד. אם לא יוצא עכשיו ב-20 האלה, גם צ'סט. הנה. גם דיימונד וגם איירון וגם גולד. אני אני לא פחם. עושה. אני פחם. יש 17. גולד! יופי. צ'סט יצא. יש! 15. זה רדסטון. רדסטון 14. פעמיים ברצף. 13. 12. 11. 10. איירון. 9. איירון! 8. למה המזל תמיד לרעתי? 6. 5. 4. 3. 2. 1. 0. וחם. אני אמרתי 20, לא 15, אתה סברת 15. אוקיי, ניתן לך בונוס 5. 5. בונוס 10. צ'סט! 9. 8. 7. 6. 5. 4. זה פחם. אני אמרתי פחם. אתה איירון. מה? 3. לא, אני אמרתי פחם, לא איירון. 2. רק דיימונד. צריך לצאת רק דיימונד. לא. בונוס 10 כי זה דיימונד. אוקיי, אז דוד בוא. אז בוא נרצור. ובתמורה אני אתן לך מסטיק פיצקי בפעם טוטי פרוטי. לא, בוא נצא את הסרטון הזה מעניין. אוקיי, עכשיו אנחנו בארוחה, ואם יוצא פה דיימונד, אז הוא משלם. אם לא יוצא פה בכל הסדרה הזאת, מעכשיו דיימונד, אז אני משלם. מה זה? כל הסדרה? סליחה, התבלבלתי, כל הפרק. מה? רגע, כל הפרק זה מלא, הגזמת. לא הגזמתי, זה טכני נגמר עוד כמה דקות. עוד כמה זמן אני צריך ללכת? אז אמור להיות בין 20 ל-30 דקות, אבל אני אעשה את זה 22. ייי! איירון! נשים את זה בתוך תנור. כמה תעשה את זה עצים? 25 דקות, אני צריך ללכת עוד 5 דקות. רגע, בוא נביא את טופי למזל טוב. רק דיברתי זה- בהצד של... טופי יצא תשובה. בואי. ניקח אותך למזל טוב. השתנת משהו? יצא עוד צ'סט! ידעתי! טופי עושה מזל טוב, אמרתי לך. אוקיי, רק בוא נשים את כל הפחם פה, אוקיי, הבאתי את טופי. את כל האיירון פה, את כל טופי, תזמני לנו דיימונד. הוא רוצה דיימונד, אז הוא הביא את הכלבה שלי משום מה. טופי, תזמני לנו דיימונד. זאת התחלה טובה, טופי, כל הכבוד. הוא רוצה שהכלבה שלי זה מזל. נכון? רדסטון, ייי, נגמר הגשם. טופי, את עושה לנו מזל טוב. דמו להיגמר. עצים. יש. כל הכבוד, טופי, תמשיכי לזמן. ייי, אנחנו על XP 1. כל הכבוד, טופי, אמרתי לך שיש לה מזל. אני שונא... רגע, לא, דיימונד זה אמור להיות... דיספלי זה אמור להיות על רמה 4. אני שונא את רמה 5. אני מזמנת לכם פה דיימונד. ועוד 5, 4, 3,
2, 1. וואט דה פריק. טופי, what the freak. יש לנו שתי דיימונד. רגע. ייי, טופי זימנה. אני לא יודע למה, אבל כל הסקינים שלי זה רק סטיב. נכון? זה היה אחד המוזרים. וטופי סוף סוף זימנה לנו דיימונד. וזה היה בדיוק, היא פשוט מטורפת. או ביי טופי. יש לנו יותר מדי. אולי נביא אותך אחר כך. אבל בוא נזרוק את כל הבלוקים הכי חרא. פולישת גרנייט. זה באמת חרא של דבר. קופר, למרות שאנחנו לא צריכים מזה. טופי, כשנצטרך דיימונד נזמן אותך. כן, והסדרה הזאת תהיה ממש ארוכה. כן. אם אני יוכל, אני אנסה להצטרף בכל פרק, אבל אני אומר לך את האמת, זה כנראה לא יקרה. אוקיי, ייי, רמה 4! כל הכבוד. מה, אבל אני לא עזרה לך בכלום, הגענו רק לרמה 4. בואי טופי, נביא אותך שוב. וברמה 4 יש יותר סיכוי להשיג דיימונדס. בואי טופי, עדיין תזמני לנו דיימונד. בואי, זה עדיין טוב, זה עדיין קשה. זה יותר קל, אבל עדיין קשה. היא נדברה. וואו, בלוק חדש! ייי! איך קוראים לו? רק הבאתי קוראים לו טופי והיא הביאה דאבל לנו דיספליי. דברים טובים. רדסטון. טופי, כל הכבוד. תזמני לנו... רגע, יש לי משהו מטורף לעשות עם רדסטון. ונחזור אחרי. טוב חבר'ה, סיימתי את הפרויקט והוא די מצחיק, תסתכלו. טנאם. מה אתם אומרים עליו? שיט. זה על הבלוק, אז נעשה את זה ככה. אני לא צריך את כל הרדסטון הזה, פשוט שם אותו על הרצפה. הנה, חץ, טאדאם. ייי, זה חרב. אוי, שיט. זה היה נראה כמו... בוא לא נמשיך לדבר. יאללה, עכשיו בוא נזרוק את כל הבלוקים שאנחנו לא צריכים. וזה כמובן הסלאב המכוער. ודיימונד. סתם ברור שאנחנו צריכים דיימונד. קופר, דיספליי. טופי, כל הכבוד. לא עזר לנו בכלום. טופי! אמתיס! רגע, אני רוצה לקרוא לזה האמיתיס הראשון בעת העתיקה. טוב, טופי, את באמת מזליסטית. אוקיי, יש פה ג'ונגל. עכשיו תזמני לנו... ייי! יש פה עץ. שלנו גדל! יש לנו... תודה עץ, זה עץ מימי הביניים. עכשיו תזמני לנו משהו טוב. אוי. זה טוב. טוב, זה מספיק טוב. רדסטון. אבל טופי, לא התכוונתי למשהו טוב מהסוג הזה, התכוונתי למשהו באמת טוב. 3. ייי! 2. רגע, עוד לא חשבתי את זה. 1. אבל לא חשבתי את זה. 1. לא זה, 1 הבא. 0. מה? חכו שנייה. טופי, לא התכוונתי לדבר כזה, זה לא טוב. אוקיי, זה היה גליץ'. טופי, לרגע זימנת לנו גליץ', זה לא... טופי, גליצ'ים זה לא טוב! הנה. מה? טוב, טופי, כל הכבוד. רגע, גם האיירון יש לנו, אנחנו צריכים... 5 גולד, יופי. יופי, יש לנו עץ ענקי. הוא יותר מהגובה שלי. טוב, 3, 4 וטופי, ב5 הבאים את תזמני לנו משהו. הנה, הזדמנה משהו טוב. מה זימנה? טופי, זהב. זהב. בתוך צ'סט. יאללה, עכשיו טופי, תזמני לנו... קופר. אני אומר קופר. יאללה, קופר. למה שתזמן קופר? לא יודע, זה לא... יאללה, זה בוא נחזיק את הדבר הכי טוב בעולם במיינקראפט, מקל. 5. 4. 3. 2. 1. רגע, עוד 1. ובום. סטראפלינג, אבל זה לא עוזר בכלום, כי אני צריך 4 כאלו, זה דארק אורק ודארק
אוקיי, אם לא יוצא... בוא נגיד אם יוצא ככה ב-20... שלטופי נמאס. בוא נעשה היא כבר לא זימנה לנו משהו טוב כמו הדיימונד מלא זמן. בוא, רגע, כן חבר'ה, סיימנו להיום. אני בטח קופץ לי עם הדארק אורק, וכמה שנהנתם, אז יאללה ביי.